שלום לכולם, כאן אלעד כהן. היום עשיתי לכם מדריך ללוגו בסינמה ובפוטושופ. טוב, נתחיל, תפתחו את הסינמה. עכשיו לכו למוגרף, מוטקסט. תכתבו את הניק שלכם, ונרשום נאמבר נגיד. תבחרו פונט. נמקם ככה. יופי, עכשיו פה ב-3D תשנו ל-100 בערך, כן? יופי, עכשיו לכו לקאפס, פיילט קאפ, פיילט קאפ, פה נשנה ל-2.5 ופה ל-3. פה תלחצו פעמיים, אמור להיפתח לכם כזה. פה נשנה לאדום, רפלקשן 20 בערך. לא חייבים להיות מדויקים, זה לא כל כך משנה. כחול. שימו על הלוגו, ופה תשנו תכתבו C1. יופי, ככה אמור לצאת לכם. נלחץ פה על התאורה הזאת. יופי. רגע. נשנה פה טיפה. כן, ככה. רק נעלה טיפה. זהו. תלחצו על המוטקסט פה, על הלייר הזה. תעשו Ctrl C, Ctrl V, זה אמור לשכפל לכם. את הצבעים תמחקו, תפתחו צבע חדש, צבע שחור, ושימו על הלייר. אובייקט תשנו ל-20, ונשים את זה ככה באמצע בערך. יופי, אמור לצאת לכם ככה, פס שחור. עכשיו מוגרף פולי אפקס. את הפולי אפקס תצמידו למוטקסט שיהיה ככה מחובר אליו. עכשיו לכו למוגרף אפקטור ורנדום. אתם רואים ככה זה אמור לעשות לכם עכשיו שברים. פה תעשו כמה שנראה לכם, נגיד נעשה 15 בערך. כן, 15. נעשה טיפה פחות. 13 נגיד. בסדר, זה לא כל כך משנה. עכשיו תשכפלו עוד פעם את מוטקסט, Ctrl C, Ctrl V, הפעם תמחקו את פולי אפקס, ופה תשנו ל-1. יופי, כן, אמור לצאת ככה. עכשיו, לכו לפה, באוטפוט תשנו לסקרין 800 על 600, סייב על פחת צ'אנל, פה אל תיגעו, בסט נעשה פה. פה אתם גם יכולים לשחק עם האפשרויות, אבל אני לא רואה כל כך הבדל. נלך לפה, רגע, טוב, פייל, סייב אס, PNG, נכתוב פה משהו. עכשיו שמרנו 3D, עכשיו תבטלו את כל הליירים ותשאירו שיהיה רק את הלייר האחרון ששכפלנו, שזה יהיה המילוי שלנו. פייל, סייב אס, PNG, נכתוב נם. טוב, זהו, סיימנו, שמרנו 3D ומילוי. בואו נשמור גם קובץ של סינמה שיהיה אם נרצה לשנות משהו. עכשיו יש לנו 3D ומילוי. נפתח את הפוטושופ 800 על 600 באותו גודל ששמרנו את הסינמה. רק שנייה.
נו, כמה זמן? רגע, נפתח. לא נפתח, טוב, ננסה עוד פעם. פייל, ניו 800 על 600. יופי, עכשיו נפתח. טוב, עכשיו לכו לפייל, פלייס, וקודם כל את ה-3D זה נשים, ועכשיו את המילוי. ככה נשים אותו שיהיה בדיוק על הלוגו. יופי, עכשיו נפתח לייר מעל הרגע. נקרא לזה 3D ולזה מילוי. נפתח לייר מעל ה-3D, נסמן אותו באמצעות קונטרול פלוס לחיצה על הריבוע. ונשים רגע. בעצם קחו מברשת רכה, נשנה בערך ל-100 בגודל, לא, 130 בגודל, צבע לבן, וניתן פה ככה כמה נגיעות. את המצב נשנה לאוברליי, ונלחץ קונטרול D. נשכפל את זה, נגיד. לא, לא צריך לשכפל. מספיק ככה. נפתח לייר מעל המילוי, נסמן אותו. ניקח כמה מברשות, בוא נראה. ונשים ככה על המילוי. שנייה אחת. זהו, ככה נוריד בערך ל-70 opacity. כן. לכו למילוי שנייה, תעשו פילטר. רנדר לנס פלר. נשים פה. תעשו על 105 mm פריים, על 100% בערך, ושימו את זה ככה מתחת ללוגו. אמור לצאת לכם בערך משהו כזה. טוב, יפה, בינתיים. מה עוד? בואו נעשה פנטול. טוב, תפתחו לייר מעל הכל, קחו את כלי הפנטול, ונעשה כמה כאלה מסביב ללוגו. אם אתם רוצים להחזיר מצב אחורה, עושים קונטרול פלוס Z. עכשיו נלחץ פה מקש ימני, ועל הכלי הזה נעגל את כל הפינות. פה נעשה שחור. יופי, עכשיו קחו מברשת רכה על בערך 4 נשים פה, עוד פעם תלחצו על כלי הפנטול,
סטרוק פאץ', פה תראו שזה מסומן על בראש, ותלחצו אוקיי, ואז דלת פאץ'. יופי, עכשיו בואו נקריב 300%. קחו את כלי המחק, ופס אחד תשאירו ופס אחד תמחקו. אתם רואים שיהיה ככה. עדיף להיות מדויקים כדי שזה ייראה ממש עובר מאחורי הלוגו. אני קצת מחפף. יופי, עכשיו נחזיר ל-100%. נלחץ על בלדינג אופשנס של הפן טול. בדרופ שדאו פה נשנה, אתם רואים פה נשנה ל-0. זה אמור להיות תוצאה כזאת. טוב, בואו נעשה רקע, תפתחו לייר מעל הבאקגראונד. קחו כמה מברשות, בואו ניקח. שנייה אחת. נגדיל טיפה, רגע. לכו לקרופ, ופה תמתחו טיפה כדי לא יחתך לכם המברשות. נלחץ על קרופ. רגע. נו, מה זה רציני הדבר הזה? שנייה אחת. טוב, עזבו, לא משנה. לא יודע למה זה עושה ככה, אבל ניקח אז כמה מברשות. מקסימום נשתדל שזה לא יצא יותר מדי. נפתח עוד לייר, נשים את זה מעליו, ניקח צבע כחול, שנייה אחת. טוב, תשימו ככה כמה מברשות עד שיתמלא הלוגו. שנייה אחת. זהו, אמור לצאת לכם משהו כזה. ניקח את הקרופ, נחתוך שלא יהיה לנו דף גדול מדי. נלחץ על כלי מסוים, ואז פה קרופ.
בואו נמחק רגע את זה. נעשה עוד פעם, כדי שזה יצא נורמלי. נלך עוד פעם לפילטר, רנדר, לנס פלר, כדי שזה לא יעלה למעלה. ונשים פה. את ההוא נוריד. זהו, אמור לצאת ככה. נוריד את העין פה בלייר האחרון. ונשמור. תשמרו פעם אחת על PNG ופעם אחת על PSD, כדי שאם תרצו להמשיך תוכלו. אם אתם רוצים גם אפשר להוסיף את הקרדיט שלכם, נרשום פה ביי ואת השם שלכם, נגיד ביי אלעד, ביי מה שתרצו. טוב, זהו, סיימנו. עד כאן המדריך, מקווה שלמדתם. שמחתי לעזור.